דומה, תחכה, אתה, כן. אני רוצה לראות לכם איך הכל אחד, איך תראו שמה שכל מה שאנחנו מדברים כל הזמן, אם היה לכם את השכל הזה יושב מדויק, הייתם רואים דרך זה פותרים את כל הבעיות. כן. לפי מה שאני מבין אותך, אתה שואל בעצם, ברמה שהתחיל טכנית, מה קודם כל דבר, שלפי שעובדים לעומק של הזה, אתה קודם כל הייתה לך מה הבעיה, מה הגדרת את הבעיה? הבעיה היא לא אוכלים כן אוכלים, אבל קודם כל שזה עושה רעש. ואתה רוצה לפתור את הבעיה, אתה לא רוצה לפתור בעיות, כרגע בצורה הכי פשוטה, איך אני פותר? הבעיה שלי זה הרעש. מה אתה בא לומר בזה? שאתה הלכת ותיגשת ישר, למקור הבעיה. לא, אבל מה השכל שיש בדבר? לא, הבעיה הייתה בגלל הנגיעה, ואתה פתחת למצב של אי נגיעה. רגע, לא, אבל תקשיבו משהו פשוט, תקשיבו משהו מאוד פשוט. מה יצר את הרעש? הכניסה, אתה... נפרדות, לא, אני רוצה להראות לכם איך נפרדות וצמצום, זה כל מה שיש בחיים, זה בסוף משחק כוחות של נפרדות ואחדות. מה יצר את הרעש? מה זה רעש? רעש נוצר מחיכוך של משהו. אבל מתי יש חיכוך? כשיש לך צמצום. למה, עכשיו, הוא עושה רעש. אני לא הלכתי, מפריע לי שהוא אוכל. כי לא מפריע לי שהוא אוכל. התמקדתי, מפריע לי שיש רעש. עכשיו שנייה, עכשיו שנייה. עכשיו הרעש נמצא בשני איזה. חכה. אני מסביר איך אני חושב. עכשיו הרעש נמצא בשני חלקים. חלק אחד באיזשהו אוכל, חלק שני באיזשהו מכניס עד לסקית. עכשיו זה שהוא אוכל כרגע, נגיד, לא מפריע לי. מפריע לי שהוא מכניס עד לסקית. אז קודם כל אמרתי, יש לי רעש בזה שהסקית עושה רעש. עכשיו, מה עושה את הרעש? החיכוך. החיכוך בין היד שלו לבין הסכין. מסקנה, אם נפתח את הסכין, נחסוך את בעיית הרעש. עכשיו, מה המבנה של הדבר? ומה נוצר החיכוך? מהתנגדות, מניגוד, ניגוד. יש ניגוד, יש כוח אחד שמצמצם, ויש כוח שני שמרחיב. כוח אחד אומר, הסכין תהיה סגורה, כוח שני אומר, לא, אני רוצה לפתוח פנימה. יש ניגוד. אז מה, איך בעצם פתרנו את הבעיה הזאת? על ידי אחדות. על ידי שגם השקית, כאילו, על ידי אחדות, על ידי שיצרנו, תסתכל. תסתכל. זה שלום בין הכל. תעצור, תעצור, תעצור. ביחס לשקית קודם עשינו נפרדות. ביחס למצב של השקית, נכון, הפרדנו אותה, בסדר? הרסנו את המבנה הקודם, נכון. אני אבל רוצה לראות לך משהו. יש פה שתי ישויות. ישות אחת זה היד שלו, ישות שנייה זה השקית. השקית אומרת, אני רוצה להיות סגורה, הוא אומר, אני רוצה לפתוח. בסדר? מכניס התנגדות. מה עשיתי? יצרתי השתברות. בין שתי ישויות, שעכשיו השקית אומרת אני פתוחה, והוא, אין לה התנגדות, גם הוא רוצה שתהיה פתוחה. אני רק בא להראות לכם שהרעש שהיה הבעיה נוצר מהתנגדות, מנפרדות. למה נפרדות? כי יש אחד אמר אני רוצה ככה, השני אמר אני רוצה הפוך. אחד אמר אני רוצה לעשות תהליך של פתיחה, אחד אמר לא, אני רוצה איך שסגירה. עכשיו, איך פותרים את הקונפליקט? אז יכול להיות שהיינו מגיעים למסקנה שאין איזה פתרון, יכול להיות. אבל אם אתה, אבל איך פתרנו את הקונפליקט? אז אמרנו, בוא ניצור השתוות. אם הרעש נוצר... שהשקית הסכימה להיפתח. מה אמרתי? שיכול להיות שהיינו מגיעים למסקנה שאין פתרון. זה הפתרון. ואז היינו מחליטים משהו אחר, אז נושא אחר. אבל מה שאני בא להראות לכם, שהנושא של המריבה בין האחדות לנפרדות, הוא בכל דבר. עכשיו, אם הראש שלך תמיד ממוקד, הנפרדות, אחדות, נפרדות, אחדות, אז כל בעיה שקורית לך בעולם, אתה אומר, רגע, איפה הנפרדות שבדבר? איפה האחדות שבדבר? ככה אתה מחפש את זה. אתה לא אומר, אתה רגע, ששואלים אותך שאלה, לדוגמה, איך לפתור את הבעיה עם הבגלה, אתה לא מתחיל לחשוב על בגלה. אתה מתחיל, רגע, קודם כל בוא נבדוק איך הבעיה הזאת נוצרת על ידי נפרדות. מה הנפרדות שיש פה שיוצרת את הבעיה? ואז אתה מגיע בעצם לשורש הבעיה, ואז אתה בודק איך אני יכול להגיע לאחדות בדרך הקצרה ביותר. אבל איך זה, אני לא הבנתי את האספקט של האחדות. איך זה שפתחת והכנסת את היד באותה... איזה אחדות? שהיה קבוצה אחדות, לא, תשובה. החלל של הסכין נקרא. רגע, אני עונה לה. אני עונה לה. שלום. אני עונה לה. תקשיבי. אבל זה אומר גם לך שגם את לא קופצת. אמרתי את זה כבר. עכשיו תקשיבי. מאוד פשוט. קודם הייתה התנגדות. למה היה רעש? משהו סגור. מה, הוא רוצה לסגור. אתה מכניס את היד, הוא רוצה לפתוח, נכון? יש לנו התנגדות. אז מה עשינו? פתחנו את השקית, ועכשיו השקית אומרת לו, גם אני מסכימה. אין לנו התנגדות. עכשיו, כל מה שבאתי לומר, שכשבן אדם ניגש לבעיות ביום-יום, הוא צריך ישר לפשט את הבעיה, להביא אותה לרובד של אחדות ונפרדות, לראות את הסכסוך, לראות איפה יש לנו פה נפרדות, איפה יש את הניגוד, ואז להגיע לשורש. דבר. כשהוצא פה הרעיון שלא להכניס את היד, או לא להשתמש, אז זה לא היה הרעיון. גם הוא לא... זה רעיון נכון. זה גם רעיון של אחדות. נכון, אבל זה עדיין צמצום יותר גדול. הוא אומר, גם להגיד, לא נוכל,
גם אנחנו, נכון, אז אנחנו לא נרצה לאכול, ואז גם אין בעיה של רעש, נכון. נכון, רגע, נכון, רגע. אבל זה עדיין צמצום. למה? לא, רגע, תקשיב. ואני רוצה שהיא תהיה סגורה. אתה צודק, אתה צודק, שיכול להיות שהאינטרס שהעסקית תהיה סגורה, גדול על האינטרס שתאכל תוך כדי שיעור. נכון, אתה צודק. אתה צודק. אבל אף על פי כן, נכון. אבל אף על פי כן, כשאתה מקבל את ההחלטה, אתה צריך להיות מודע לכך שיש פתרון פשוט יותר. זה היה נכון, זה היה הגיוני אם היית אומר, תקשיב, יש לנו פתרון פשוט לפתוח את השקית, ועכשיו נבדוק האם אנחנו רוצים את הפתרון לפתוח את השקית, או שיש לנו אינטרס להשאיר סגור, ושנוכל רק בהפסקה. אבל הבן אדם מראש לא ראה בכלל את הפתרון הפשוט, הוא כבר היה בסיבוב. אבל יכולת לה לקרות את השקית ולשפוך את תכולת השקית. גם נכון, זה דומה למה שאומר, נכון, נכון, זה דומה. ואז לא היה בכלל... לא, זה אותו פתרון, אבל זה אותו פתרון, זה אותו פתרון, זה אותו פתרון, זה ביטל את החיכוך. זה אותו פתרון. סליחה, אבל עשית חיכוך אחר, אבל הפתרון הזה עם חיכוך. גם פה יש חיכוך, גם בזכות יש חיכוך. בכל דבר. אני מתמקד במשהו מאוד, גם שהוא מוזיז את זה ביד, באוויר יש חיכוך. אני מתמקד, כן, דבר אתה, כן. רגע, תכף. אני רוצה להגיד פה, נתיר את עוד היבט. כן. כי מצד אחד באת ועשית שלום בין שני הכוחות. מצד שני, זה יצא נפרדויות אחרות, נכון, זה מה שהוא אמר. לא, אתה באיזשהו נקודה גם פעלת באיזה סוג של נקיטה של איזה פעולה אלימה. לא, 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 הבנו, זה מה שאמרתי עכשיו, זה מה שאמר קודם. אבל אני אומר שזה נכון, אבל כדי, ובסוף התהליך אתה תמיד חייב לעשות נפרדות כלשהי. אתה בסוף, אלא מה, שהשאלה היא... אז לפי מה בוחרים? אלא מה, ולפי מה בוחרים, זה גם שאלה בפני עצמה. נכון? אבל אני אומר שכשאתה צריך לבחור, לפחות שיהיה לך את כל האופציות. ואיך יהיה לך את כל האופציות? אם לדוגמה, נגיד, היה בזה מים, נגיד, משהו נוזלי, נגיד שלא רוצים, שאם תפתח את השקית, יערס, יישפך. אז לא היינו פותחים. עכשיו, אלא מה, שאתה בראש שלך, שאתה מקבל החלטה, אתה אמור לקבל אותה בצורה מובנית את התהליך. קודם כל להבין מה השאלה, להבין מה בדיוק הבעיה, ולהבין מה הפתרונות האפשריים, ואחר כך לבחור. עכשיו, מה שאני בעצם בא לומר בפרקטיקה, שכשיש לך בעיה...